אני זוכר את הרגע, את הרגע המדויק. אמנם אמרנו את זה אחד לשנייה הרבה לפני, אבל רק מהרגע הזה הבנתי שזה באמת נכון, לפחות מבחינתי. זה מסוג הדברים שקשה לדעת בוודאות, ובדרך כלל אפשר לדעת רק במבט לאחור. מדהים כמה אפשר לנתח שלוש מילים קטנות. באתי אלייך לדירה באותו יום. היה לך ריב ממש רציני עם ההורים שלך, והיית מאוד מדוקאת. ניסיתי לעודד אותך ולהראות לך שאני שם בשבילך, אבל הרגשתי שאת לא כל כך נותנת לי. נשארת מרוחקת, מאורהרת, בבועה משלך. הבנתי את זה. נתתי לך ספייס וניסיתי לא להעיק עלייך. כל הערב עבר ככה. היו רגעים קטנים שדעתך הוסחה לשנייה. צחקת קצת, חייכת. אבל כל הזמן הרגשתי שאת רק רוצה להתקרב לך במיטה ולבכות עד שתירדמי. הנחתי את הראש שלך על הכתף שלי. ולרגע אחד קטן הרגשתי שאת עומדת לשפוך הכל, לספר לי, לבכות לי על הכתף. אבל שתקת. כאב לי שאני לא מצליח לעודד אותך. סגרנו ערב של שקט עם קצת שידורים חוזרים של חברים. לא משנה כמה פעמים ראית את זה, הם תמיד הצליחו להצחיק אותך. אחר כך אמרת שבא לך ללכת לישון. הרגשתי שאת רוצה להיות לבד הלילה. ליווית אותי למטה והתחבקנו בשקט כמה דקות. חיבקת אותי חזק ולא רצית לעזוב. כשהתרפקת על הכתף שלי, הבנתי שאני לא באמת צריך לדבר, או אפילו לדעת מה בדיוק קרה. הספיק לך שאני שם, לצידך. מה עוד יכולתי לבקש? התנשקנו ואמרנו לילה טוב. לרגע אחד הסתובבתי ומבטנו נפגשו, והיה לך בפנים חיוך עצוב שאומר הכל. אותו חיוך שכל כך אהבתי, אבל בגרסה קצת שונה. ברגע הזה הבנתי שאני אוהב אותך. עבר כל כך הרבה זמן, ולמרות כל מה שהיה בינינו מאז, כשאני חושב על היום הזה, יש לי עדיין צביטה ענקית בלב. גם את הרגע ההפוך אני זוכר טוב. הרגע שבו זה נגמר. נגמר סופית, לאחר חודשים רבים של סימנים כפולים מצידך. יום אחד שולחת הודעה שעושה לי את השבוע. יום אחר עושה טובה שאת עונה לי. יום אחד נפגשים, נהנים, אפילו שוכבים. אבל ברוב הלילות אני לבד. זה היה כשחזרתי הביתה מהעבודה. בשבוע הראשון שלי שם. חיכיתי הרבה זמן לאוטובוס שאיחר, והראש לא הפסיק לחשוב על השיחה שלנו מיום קודם, שהשאירה אותי עם טעם רע במיוחד. כל היום הרגיש לי מחורבן בגללה. רציתי לסיים אותה. ענית בקול קריר ומנוכר. אמרת, אסי אני בעבודה. לא ממש התחשק לך לדבר איתי. לא אמרת את זה, אבל לא היית צריכה. זכרתי איך בתקופה הטובה שלנו היית מתחמקת להפסקה בכל הזדמנות רק כדי לשמוע את הקול שלי. זכרתי את ההתלהבות בטון שלך בכל פעם מחדש. זכרתי את שיר המתנה שלך, שפעם הייתי שר יחד איתו כי ידעתי שאחריו יגיע ההיי המתוק והחם שלך, שאותו כבר הרבה זמן לא שמעתי. הזיכרונות המתוקים מהם באותו רגע גרמו לי להבין שזהו. זה באמת נגמר. להמשיך במשחק הזה יהיה התעללות בעצמי. הבנתי שהגיע הזמן לעשות את מה שכולם אומרים לי כבר תקופה ארוכה, ולהמשיך הלאה. זאת הייתה שיחה יחסית ארוכה. אפילו לא שמתי לב שהלכתי חצי מהדרך ברגל. אבל בסוף השיחה כבר לא הרגשתי גרון חנוק ודמעות עולות כשדיברנו עלינו, כמו תמיד. משהו השתנה אצלי. איזשהו סוויץ' קבע ופשוט הרגשתי שנגמר לי.
זו הייתה הפעם האחרונה שדיברנו. לקח לי כמה חודשים עד שהייתי מוכן לצאת עם אחרות. אבל בסופו של דבר הכרחתי את עצמי לעשות את זה. להמשיך הלאה. זה היה קשה. כל בחורה נשפטה על פיך. נבחנה מכף רגל ועד ראש ושוותה אלייך. זה היה חזק ממני, וזה החזיק אותך בחיים שלי הרבה אחרי שיצאת מהם פיזית. כשהן חיכו, נסגרתי בחיוך שלך. כשהתקשרתי אליהן, רציתי שאתה אני. כשהן נגעו בי, דמיינתי שזאת את. אבל זאת לא היית את. הרגשתי רע עם זה. אני פוגש בחורות נהדרות וחושב עלייך. מחטט לך בפייסבוק אחרי שהן הולכות. אפילו קורא שיחות ישנות שלנו בנוסטלגיה. זה לא מגיע להן. זה לא מגיע לאף אחד. הרגשתי שאין לי סיכוי להתחבר למישהי. לא אז. לקחתי הפסקה מנשים. גם סטוצים לא ממש רציתי. כבר לא ידעתי מה אני רוצה בכלל. הרי רציתי רק אותך כל כך הרבה זמן ששכחתי מכל הרצונות האחרים שלי. התמכרתי למרדף אחרייך. איבדתי בו את עצמי. שכחתי מהבעיות שגרמו לנו להיפרד מלכתחילה. המוח איכשהו זוכר רק את הדברים הטובים. והופך אותם לאגדיים כמעט. אירועים סתמים ויומיומיים נראים פתאום כמו שיא הרומנטיקה והאהבה. ואיכשהו משכיחים ממני את כל החודשים ששיחקת בי. לא רצית אותי לידך, אבל גם לא רצית אותי רחוק מדי. כנראה שהיה לך נוח להשאיר אותי על אש קטנה, וגם אש קטנה שורפת. היה לי קשה לחבוט אותה סופית. אני עדיין נבהל מהמחשבה שאת תחיי את החיים שלך ואני אחיה את החיים שלי מנותקים זה מזה. מהמחשבה שבעוד 10 שנים את תהיי זיכרון רחוק. זרה. כנראה שעדיין לא התגברתי עלייך. אבל אני אוהב אותך פחות מאתמול.